תראי, בפועל כן ולא, זאת אומרת, תביני. אני רוצה לראות אם הבנתי אותך. אתה אומר שאם הוא לא היה מחפש שיפסיק לכאוב לו, אז היה לו יותר קל. בפועל, אני אחדד לך יותר מזה, הוא אמור להמשיך, הוא אמור להמשיך לחפש שיפסיק לכאוב לו, כי אחרת הוא לא ייקח תרופות. אני לא אמור לו, תקשיב, אל תרצה שלא יכאב לך. אוקיי, אז מה, לא ניקח יותר תרופות? לא, תמשיך לקחת תרופות, אבל אל תתנגד לכך שאתה לא רוצה שיכאב לך. זאת אומרת, יש מציאות שבה כואב לך, יש מציאות שבה אתה לא רוצה שיכאב. תראה, תעס על זה שאתה רוצה לצאת מהמצב. יפה. כי אם אנחנו נלך, תראי, מה אמרנו? אמרנו, לא רע לו, למה רע לו? כי כואב לו. אוקיי. לא רע לו כי כואב לו, רע לו כי הוא לא רוצה שיכאב לו. נכון? עכשיו נלך עוד צעד אחורה. כי הוא כואב, למה זה קרה, למה כואב לו, למה הוא מבואס שכואב לו, כל הלמה הזה. כן, אבל תסתכל, אם אנחנו נלך עוד צעד אחורה, אם אנחנו נלך עוד צעד אחד אחורה, רע לו לא בגלל שהוא לא רוצה שיכאב לו, אלא בגלל שהוא לא רוצה את הרצון לשנות את המציאות. בן אדם רוצה לשנות את המציאות ולכן רע לו. אבל לא רע לו בגלל שהוא רוצה לשנות את המציאות, רע לו בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את המציאות. למה הוא לא רוצה? בן אדם לא רוצה, למה רע לבן אדם? כי הוא לא מסוגל להכיל בתוכו את החוסר צביעות רצון שלו במציאות.